אוי, זכרתי ימי מקדם, כי שמחה פעולך, ומעשי לך ועצריך יח, פלסתי יהודה אלך ונפשי, כי עצרי איפן חוס אלו, עץ כמר לליון, כי עסקו מקדם בינך, וזוכרי תזכור בסושיח, אולי נפשי, אמונה של אולם, זכרי, חלו נשקו חויס, עטו ימי אולם, וינשיך ולפני, כי זה יכול דרך חוץ לני, שאני למען שמחו, ענה נחנך ונחמה מימו, שעסקו לתקו הייתם, עסקו לדיבידים של הצדיקים, אמית, וכי עתידה להיות מי מעלו יסנסקו ואויס שקלתי בבדי ועקוד הראשית מפי המפילה למילה ידי ימו שיינה זויך עניין כל דברי הממס וצדק אם שזרח וכם דברי הממס לכל כך מקויח זכרוי נעיופה אם אין בכויח זכרוי נעיופה אם מקו בפוניו נסיך לוי ונשמו סוי של הצדק ונחנך ונחנך מום יומו ונחכה כבדס המקבל ישמי האויר ונה הצדק וסיך לוי ונשמו סוי וכל שכן כששוי ממהם דברי תוירו הקדוי שם ונחמך ולב מאוזניים קודיסו לכם הפיומים מסנוי צייץ בליבי מעט עוצם נפלו אוייס הקדיש אסטיבריים הנרועים המאירם לאורץ לגנו להיו ביו נפלו ונוירו מיוד מיוד עדיין חי כהרה שמסויר בי קסוס נזכור ונחבא אמס אבו בבנוי סיירה ונזכר בלי השכחו ונשכח ממני אוי דבריים המאירם ונשרחקתי ומחו כמו שנשרחקתי שוכחתי אסטיבוסי ונושיסי אסקרישו סאום נשכחתי כמייס מלאי ואיסי ככלי אוי ואי לא כאיבוסי לפניך ובעל ורחמם מסקי נשכוח אוי שטרח מולי מייתו וזכן נזכו מייתו אסכו דברי אמס שאשמע בפי הצדיק עם המיתם פעמלאים לאחו פייגב סמכו נחנך מחמו שכפו סמילו סמים סמילו ומיתם ומה שאומר בספריים הקדושים ססקרני מלחמך וכמה ששמעתי כבר ושוכחתי הכל תסקרני מלחמך וישכח דובה ממישנו סי כמך יאי אדורי סייבי עזרם וסוי שיהי נהיה עמיירו שעסק כאן מה שיסידיני רבסני זכרנו מדריכו לצהל לפוני ושעס הלמד מיסטיות נוי של התנו והצדיק שאני לא עמד עבור והקדושם ידוי מביאה הנאי כי אילי הצדיק והתנו אוי מלפוני וחיים כשדאבה וספי אוי כשדאבה וספי דברי תירוס אוי לאחיני מה שאוי ממני יהיה מציר ויום לפוני דמיסטיות נוי הקודש עד שינך שוקילי יתרנו והצדיק בעצמו אנחנו נחמו מיומו מדבר אימוהם ובשוימים דבוריו מפיו הקודש בעצמו ביובד שיעס דבריהם הקדושים פעילוסים משליים אז יגמי הצדיקם אוי אנחנו נחמו עד כל התיקינים שהתחילי להמשיכו אלום נחסי כל בולים לבד סחו לבד אסחו לסרסחו באמס וזכן נחסו כל דיבר וכל חידש אוי כל דיבר וכל חידש אמיתי של התויר הקדוש שמי פיומם אוי ויחל לפוחס ביובי שעסקי הייתה כל דיבר ודיבר בדעת יאים לא ישכח ממשנוסי אפילו דיבר יחל יאי למה שיהיה נחקוק אוי וזה זכאי נלחס כל דיבר וכל חידש אמיתי אוי של התויר הקדוש אוי מי פיומם ויחל לפוחס ביובי שעסקי הייתה כל דיבר ודיבר בדעת ולא ישכח ממשנוסי אפילו דיבר יחל יאי למה שיהיה נחקוק ונצטר בדעתי ושיחי ונשמוסי פונאו וזכלוי ונשמוס של הצדיק אמס אנחנו פייב סמכו נאו שלך נחמו סמידו סמין סמידו ומיתים שאני לא אמד ואויסק בדור הקדושים אנו נדועם אבי אויפן שאגיש היטב תם נו ים מסיקייס נו ים נו ים מסייקס הרויבס אוי דברי מנס גובים ביואי בדעתי מנשמוסי אוי סנאיצציס דברי סנאיצציס דברי ממאירים באויר ניס גוב ונאויר מיור מיור מנס קלושי ומלך מיירו לאשר חלילה כס חסף וזו אבל היה לכל דאחרי שרידיס ליבי הורא והמשך ושמויט ושמויט
אמשויך ואשמוי את עצמי אהב לי עולם הזה ותאם ניגו איסוב יוסים כמו גמוסי איסה שיקוסי כמו גמוסי איסה שיקובוסי אוי כמו גמוסי ואיסה שיקובוסי אוי וחפסי אוי וחישקי וחפסי וחישקי רצויני ותגבוסי לעולם הבא אוי הנצחי יקר מועד לא יחליך עולם עוד מהיין ואוי למוי ואי קצאי לאוי ואי אך מלאי למה שמח ובזכה איני וזכרן ומיין ומיין אוי אמן, יהי שמי ירהבו, מבורך, יולם, לאומי, מיו, יסבורך. אמן. אמן. ולאחם לילה משמחו, ולכן נצריך להם את נגדישו, ולאחם לבואו. בועד, אדוני המבורך. בועיך, אדוני המבורך, לאוי לא מבועד. Nein, ach, bleibe mal schmeckt, wenn sie keinen sich mehr muss, denk dich so. Es geheilt aufs Kaudi, wenn er teuer und deutsch, es ist kein Last, wenn man die Mitte, ja, ich teuer, lang aus, bis du das kommt durch, so. Ja, aber bleibe, wenn ich so kaudi, wenn man einfach umbeche, ob ich es kaudi, wenn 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 ich es אוי אש גליס לוני מסורס חוי הקדוש הוא יא מלאיו הייתס ואוי רויס קדוש יש ונרוע איס אלא זוהר חרום הייתי בכוי חזיקורן שלי יופה כל ימי חיי עד אוי לא עד יום אש ותעצבה אני אלך משהו לא נגס כתובה אלה שום עם כל דברי התוירו שאי הקושיר אוי וחוקיק אוי וחול אל ונאה חוד אוי בשכתי בני שמוסי כותיב לי התוירו שמחסב ושבעב אוי פעס תוירו של בן אחלה ופעי וסמכו נחלה אנחנו סמינה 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 ומיטים ג'סקה וחמחו ביוס וחלב יחו אוי סגי סלסחו שתם עליי מה השם ישבו לכאן תמיד אבי יהודו אוי לך מלאי משמחו כי נוחי בעוני יודעתי שפליסי יגריסי וישראל לדוי לא יעיני אבני חד אוקיי, נכי, בעוני ידעתי שפליסי וגריסי כמה אני יוחק מכל זה, אך מחמח אולם מתחתי כעתו, אוי אך, מחמח אולם מתחתי כעתו, אך מחמח אולם מתחתי כעתו תוי, ומתי בלקוי, ואתה חוף אז, וכעתו תוי, ומתי בלקוי, ואתה חוף אז, שנספר לבנת לבנך, וכל תוי, זה גדול אוס, ועמיתי אוס, ואני צחי אוס, ואז אתה מחתי, סדוי סיילה, ותמח לפונים שאין המיוף אוס, כו אילה, ובאק שמחו שתו יירו לי, אוי פני מלך חיים, שם אוי פני, אוי פני מלך חיים, שם אוי פני הצדיקים, ומיתי, ואת, אוי, אנחנו פייגס, אנחנו נחנך, אנחנו מון, שאנחנו פה, יוי לפניך ועבדכו, או שיהיה נבחסתך, ואנחנו אוהב עבדכו, ואני נזכיקך, ויקם ומיקי שקוסי, ואוי פני מלך חיים, אוי רצוי נוי, כי יוב מלכו, אלי יהם, יחונאי נה, מבחאי יני, יוי פולי מתו נסל לבוי, חד מלי, ימי נהי סוי, אז אני פויס לבד, וכשאני כבוד עדי אוי, ומי נהי חבוי דוי, אז כאן יש יהיה בוי רייך מנעקובו, אם נסח לסות באמס, שיהיה אימי תומי, נמציא לי חכמו, בינו, ודעס אמיתי, ויאס כלו דעס כדי לסחו. אוי ורעי במסחו, אוי ממשלתך. אש מנחל אורס ברך, ומחל דיבה ודיבה מניבה שכבוי מאחיסכו, כי ידיבה יהיה למלך, יד שספט ועיניי, עצמי נגד כבוי תחוב ליח בו את שם כובי כלל, כי מי היפס יצא כובי בהיך למלך, כי כל הכובי, כי כל הכובי היא רק בהדיבה, שיהיה למלך, ומי היא השויטה שיצא לקבל כובי בפני המלך. אז כל הכובד והגדיל והממשול שלו לבד נחם לי וסי נידס אוי ימי ידי לידה כל זה ביימס לא ידף אך הכובד כלבו בובו להגד רב וסחל זה אסלח חיק וברח מן הכובד ותחליס באמס אבי אמצא כל הכובד אלכו ונראי אחו עמיתים לבד נחמח מיומון אשר אתה חובץ בכבוד באמס וכי ימי כשכו וכי ימי כשגוזים סישור מושי חמינו הוסי וסחל יאי ילב יבוי מלך הכובד מזה מלך הכובד אבנה איזה זה גיב
ba yadai nagib mekhomo si shurim shaykhem si piskhay haylam yoy melakh akuv mi ay si shurim shaykhem si piskhay haylam yoy melakh akuv mi mi ze melakh akuv al matsu si melakh akuv zal mi khalna el he ani ayso al matsu az ba'd bikhshan kaval yola mi melakh akuv es kavi ida khodoy kavilat manina lamdin bikir yala anaini ala tsik ki btsori khaftni khuneni shot bisi gon shel loy lamulay la kham tay mai ti la ka ye ye אוי, ואני לא קורא זה כאן, ואוס לעיני אוי, וסך לעיני וליבי ודעתי שעץ כתומל, הסתכל על הלטוי יאי, יבויס, ויהחוב ויס שעת מתי ומים החב ליאי, יאי, גם אותו יחסור והמציא קובי עצמו רק על ידי זה יש לי חייס וקיים אוי, בתוך מעיף מציקו יסי וקיים בתוך מעיף מציקו יסי וצולו יסי מציקו יסי וצולו יסי אוי, צולו יסי נפש ואגב אשר סביני גם סבובינים קטריני וידרכיני אוי, אשר סביני גם סבובינים קטריני ni vidkhini yash kemat ein deilech linta hayes human is mine ashen yedali yakha wa wa ni livrayach yakh livrayach oy mi mani biats me kino khviats mi sabois benafsh kemash oy ulay ba noy sai hurabim ev ma sai huruem im akh shavoy sai magin noy swaf bkhain khast khu no hisat lo hisat mi mani khaser no kile samni kin khubir akham ba ki khast khu dai lay sat nafsh mi soy takhte yo khast khu dai lay mi yad יואל בחיים בכל עץ בכל שעו אוי כי לי לחס חונה נפלו והנוירו והנוירו והנסקוב אשר אתו נוי גוימל אימי בכל עץ כבר עובדתי בעניי כבר עובדתי ויובו ובו ואני כבר עובדתי כבר עובדתי ואני כבר עובדתי אוי ויובו ובו ואני כבר עובדתי אוי ויום יאי לי לאדוני זרוסלי כמעט שוכנו דימו נפשי ואחרי אשר חסודיך ולחמך הוא רב מציב מאולי כל כך עזרני ושיהיה נשאס כל ההגיש ולירויס להגיש ולירויס להקב וכל עיס חסודיך ותבסך שאת עומדת עם מי בכל עיס חסודיך ותבסך שאת עומדת עם מי בכל עיס ובכל שוב ורגע ויש כדירויס ונמצוא כל החובויס לירויס ונמצוא כל החובויס וישיויס שיעת ומרחב ליהיה גם בתוך חצור לבי עצמו רחמון ולצלון ועד איזה עסק לסמויח ושיעס חתומי לי נסחזק לי נספלו לבני חתומי יהיה איך שיהיה ויהיה תומי דמוידה על האובה והצויה יהיה כניסן לבוי ולא יהיה ויהיה תומי דמוידה על האובה וצויה כניסן לבוי ולא יהיה בלי בשם הקמימיס כלל רק אוי אוי ולא יהיה בלי בשם הקמימיס כלל הקמימיס כלל על הנוגי סכו ודרככו על הנוגי סכו את דרככו את אויבים לא יהיה בלי בשם הקמים מסכלול על הנהוגי סכו את דרכך ואת אויבים והישורם אויבי הנכויכים באמס אם בכל מה שיויבי רולי אוי בכל מה שיויבי אולי בכל מה שיויבי אולי והכל ישראל אסכה להאמין אוי במין ושלימו כי במין ושלימו אסכה להאמין במין ושלימו במין ושלימו כי צדיק אוי ויושר עתו כי את מנהיג ללומכו אסכה להאמין ובמין ושלימו כי את כיסר ויושר עתו כי את מנהיג ללומכו בחסד ודיו יוסם ברחמים כמו שקוצי תבד מלאקוי ברחמה והכל מעשב אוי רחם אלייני מודי רחמם אוי מולי רחמם מולי חסד בכל אוי בגורי שבאתם איתוני כל מיני התמימס שבדבובייני ולא יאללה ולא יובוי על דבובייני שימח שובה והיר היר על דרכךו והנהוגי סכו והנהוגי סכו רק אסכה להביט אל הסתכל על החוב ויסכו על הרחוב ויסכו ונפלאו יסחסדכו והחוב ויסכו ונפלאו יסחסדכו ותבסכו בכלס ואפילו בתחסו לבי עצמו לחמול על הצלון התמח גבלוני החובו בדרוכים נפלוים אוי וישיו יס גדולו יס מבד מה שאוני מצפים אוי מצפים אוי מקווים אוי בכלס שתוי ציאני וסיגולני מהירו מתוי חלצו לס דגם לב שאני נשי ישלים וחיש כמה היידו ובין יבו לחמון חוי מים אוי דלים
משיח ביסורו ימי מאחו רבי יחמרי רחמך אולי נקעת עתו ביסורו הגוס נעני אדנוי נעני תיסור גדול לו אנוך ניצי ביסור כיוון בעזס ישראל יוזרני וישיעי נעב שמרי ניגץ לא עניין גם ואמינו הקדושו כמה שאוהב אולי נבואיתי מלאו לי כי עתי ידעי מרידי סצור לסעתי לאיס שאוהב מטו על עמך ביסורו ולא ידע לו נמחל צורי סייני אשר יגיע עד הנפש אולי מסגברים מספשתם חס ושולוים עקים לבב בני ישראל להר הר אחם ידסכו חס ושולוים אוי ונפגעים באמינסכו הקדושו חס ושולוים וימיים בבדייני אנחנו נהני למען שמחו אנחנו נחמום יום הרבית וענייני כנבי מחריבייני וסורס נבובייני שוי מישראל שם שמו שיירס ישראל חיס ברל רחם מחו הכל נפש ונפש מישראל כל נפש ונפש מישראל שלא ייפושים אחד מי ומינו הקדושו על ידי כל מה שאוי ואתו על ישראל רק אדרבה על ידי זה נסחזק רק אדרבו על ידי זה נסחזק ונסעורר כילוני אלושי ולכו באמס נסחזק ונסעורר כילוני אלושי ולכו באמס ולב שולי מנחתר ונספלל ונצוי כלכו עד שתענני ונדע ונאמין ביו אמס כי לא יסעזו וסוני די אלוהם חס ושולי כמו שכוזו כי לא ייטוש אלנו יעמוהי ונחלו סוי לא יעזוי בנם כי לא ייטוש אלנו יסעמו ובאבי ישמע גודוי כי הויל אלנו לעשוי ססכם לא שלום עוזרני לי הישני על דבקר ויש מחו עוד יצלה לי וחפיים על חד ישעני למען שמחו לרוצי לרוצי נמרפי ויגלים לפניכו על אינו צמידי וגייל עוד רגיש לי להסיק לכל מיני יוגר עוד יעד לכל ילו נגד מיועים אבל זה הכל לכל מה אתם חושבים את זה שיהיה לכם